הפילוסופיה של האומנות, הפודקאסט של בית ספר בסיס לאומנות, כותבת ומגישה הפרופסור רות לורנד, והפעם אומנות ופרשנות. הקשר בין אומנות לפרשנות נתפס כהדוק ביותר, עד שנדמה שיצירת אומנות איננה יכולה להתקיים בלי השושבינים הפרשניים. ארתור דנטו, פילוסוף ומבקר אומנות רב השפעה, כתב, ברגע שדבר מה נחשב כיצירת אומנות, הוא נעשה מושא לפרשנות. הוא חייב את קיומו כיצירת אומנות לכך. לטענתו של דנטו, הפרשן הוא זה המנשים ומחיה את יצירת האומנות. דנטו התרשם בעיקר מתופעת הרדימייד. מהו ההבדל בין קופסאות ברילו מסחריות לבין אלה המהוות את היצירה של וורהול? תשובתו של דנטו היא שהקופסאות הנמכרות בחנות אינן זקוקות לפרשנות, ואילו יצירתו של וורהול המורכבת מקופסאות אלה זקוקה לפרשנות. האומנות, טוען דנטו, היא מעין שפה שסמליה אינם מורים ישירות על הממשות, אלא יש ביניהם לבין הממשות מרווח, ספייס בניסוחו של דנטו. הפרשן הוא הממלא את המרווח ומקשר בין שפת האומנות לבין הממשות, ולפיכך אף בין האומן לקהלו. האומנם אומנות איננה יכולה להתקיים ולעורר עניין בלי פרשנות? אני חושבת שדנטו טועה. אומנות היא בעצמה מעשה פרשנות, בעוד שמה שעושה המבקר או החוקר האקדמי איננו מעשה פרשנות כי עם דבר מה אחר. באיזה מובן יש לאומנות אופי פרשני? נתחיל במקרים שנראים ברורים ומוסכמים למדי. הבמאי והשחקן, המנצח והתזמורת, אינם יוצרים את הטקסט המקורי שהם מבצעים, אלא מפרשים אותו. השחקן המציג את המלט על הבמה איננו קובע את הטקסט או את הוראות הבימוי, אבל הוא נותן להם פירוש משלו. השחקן הוא אומן, והדמות שהוא מציג היא יצירת האומנות שלו, כפי שההצגה בכללותה היא יצירת האומנות של הבמאי. המחזה המלט הוא כמובן יצירתו של שייקספיר. אנחנו מוכנים לראות את המלט בביצועים שונים, למרות שהעלילה והדיאלוגים כבר מוכרים לנו, מפני שאנו מצפים בכל ביצוע לתובנות שונות, לפרשנות שונה של המחזה המקורי. בדומה לכך, ביצועים מוזיקליים שונים של אותה יצירה מעניינים אותנו, מפני שהם מפרשים את הטקסט המקורי ומציעים נקודת ראות חדשה. עבור השחקן או הפסנתרן, המחזה או הפרטיטורה הם חומר גלם ליצור ממנו יצירה חדשה, למרות שבמובן אחר, המחזה והפרטיטורה הם יצירות גמורות, באופן שהוא בלתי תלוי בביצוע מסוים. המלט כמחזה הוא יצירה מוגמרת, אולם לשם הצגתו על הבמה נדרשים הבמאי והשחקנים לגישה פרשנית משלהם. ההצגה על הבמה היא יצירת אומנות שהיא שונה מהמחזה המקורי, למרות שהיא מכילה אותו. הסימפוניה התשיעית של בטהובן היא יצירה גמורה בפני עצמה, שאפשר להעריך את מקוריותה, סגנונה והאופן שבו היא מפתחת את המוטיבים המרכזיים שלה, בלי להתייחס לביצוע מסוים שלה. נראה לי שבדוגמאות אלה אין קושי. השאלה היא האם גם המחזה או הטקסט המוזיקלי עצמם הם פרשנויות, ואם כן, פרשנויות של מה? האם גם רומן או ציור או פיסול מפרשים משהו? התשובה לדעתי היא חיובית. ההבדל בין אומנויות הביצוע שנתפסות כפרשניות במובהק לבין אומנויות אחרות איננו הבדל עקרוני בעניין זה. כל יצירת אומנות מציעה פרשנות לחומרים מסוימים בניסיון האנושי. הניסיון עצמו מורכב מאוד, והוא כאוטי במובן מסוים. פרטים רבים מתערבבים אלה באלה ללא קווי מתאר ברורים, ללא כיוון או גבולות. החברתי והפרטי, הרגשי והשכלי, השגרתי והמפתיע, ההצלחות והכישלונות, החלומות והאכזבות, כל אלה מתערבבים זה בזה בניסיון הממשי. האומן לוקח מתוך הרצף הכאוטי של הניסיון, קטעים, פרטים, קראי חוויות, רגשות, אירועים, מראות, צורות, צבעים וכיוצא באלה. הוא חותך אותם
ומקלף אותה מתוך הקשרם המקורי, ומכונן בחומרים אלה אובייקט שלם בעל סדר פנימי, המעניק משמעות חדשה לרכיבים הניסיוניים. העיצוב האומנותי מארגן את חומרי הגלם ומכוון את תשומת הלב אל האפשרויות הגלומות בהם, ובכך הוא מפרש אותם. רומן טוב, ככל מעשה פרשנות, הוא רומן הגורם לקורא להתבונן אחרת בחומרים המוכרים לו מניסיונו האישי. חוויות של אהבה או קנאה, תחרות, ניצחון או כישלון, התבגרות וזקנה, יחסי משפחה, יחסי עבודה, שלוות הטבע או שעון הקרח, אלה ואחרים, הם החומרים מהם בנויים הרומנים, הסרטים והמחזות. הסופר מרכיב את דמויותיו מתוך רכיבים של דמויות שהכיר בניסיונו הממשי, או מתוך ספרות קודמת. לעתים נבנה דמות מתוך צירוף של המציאותי והמיתי. לעתים היא מבוססת על דמות תנכית או היסטורית. הסופר קורא פיסות של התנסות מתוך הקשרם המקורי, מעניק להם גוון משלו ומצרף אותם באופן חדש. דמות חדשה, סיטואציה חדשה, מהלך חיים חדש. גם כשאנחנו קוראים רומן על דמות מרוחקת מאיתנו בזמן ובמקום, אנחנו קוראים משהו על עצמנו. לעתים אומנות מפרשת אומנות. המונליזה המסופמת של דושן עושה שימוש ברור ביצירת אומנות ידועה, ולא זו בלבד שהיצירה ידועה ומוכרת לכל, עובדת היותה מוכרת ובעלת חשיבות בהיסטוריה של האומנות, היא עצמה נעשית אלמנט חיוני ביצירתו של דושן. דושן היה יכול לאתר בשפם גם דמויות נשיות אחרות, בציורים ידועים פחות, אולם הוא בחר במונליזה דווקא מפני שזו יצירה שזכתה לתהילה רבה, והפכה למעין סמל תרבותי. השפם שאוסיף לדושן, אומר משהו על התהילה האומנותית בכלל ועל המסתורין שאופף את המונליזה המקורית. קומפוזיטורים נוטלים לעתים מוטיבים ומקצבים משירה עממית ומעניקים להם פירוש חדש בתוך יצירתם. במובן זה אין הבדל עקרוני בין מלחין המאבד מוטיבים עממיים ליצירה חדשה ובין מנגן מבצע המעניק ליצירה המקורית פרשנות משלו. ההבדל הוא רק בכך שאנו יודעים בדרך כלל מי כתב את היצירה המקורית ומזהים אותה כאובייקט בעל ערך משלו, ואילו את חומרי הגלם העממיים המצויים ביצירה המקורית איננו מכירים באותו אופן ואיננו יכולים לייחס אותם למקור אחד. אם מקבלים שיצירת האומנות מפרשת חומרי חיים, ואם חומרים האלה דומים או קשורים באופן משמעותי בחייו של הצופה, הרי הוא לומד מתוך היצירה דבר מה על חייו שלו. הוא לומד על קשרים אפשריים בין דברים, על משמעויותיהן של סיטואציות רגשיות או חברתיות, על יחסי צורה וצבע בהקשר חדש. ההנאה שמעוררת יצירת אומנות טובה היא ההנאה מהפרשנות שמציעה היצירה לחומריה. זו הנאה מהשלמות החדשה המתגלית בחיבור של קראי ההתנסות. היצירה הטובה מלמדת את הצופה להתבונן בחייו שלו, לראות את הפגום שבהם ולגלות אפשרויות של שלמות בתוכם. אוסקר ויילד מתאר חוויה מעין זו בהזנה למוזיקה של שופן. אני מצטטת. אחרי שאני מנגן שופן, אני חש כאילו בכיתי על חטאים שמעולם לא חטאתי. מוזיקה, כך נראה, תמיד גורמת הרגשה כזו. היא מכוננת למאזין. עבר שהוא לא ידע שחווה. אני יכול לדמות אדם שחי חיים רגילים לחלוטין, אשר בהאזינו לקטע מוזיקלי מיוחד, מגלה פתאום שנפשו, בלי שיהיה מודע לכך, חוותה התנסות נוראה, וידע שמחת אימה, או אהבה רומנטית, או תחושת נוחם גדולה. סוף ציטט. ערכה של יצירת אומנות, היא במה שהיא מגלה למתבונן על עצמו ועל התנסותו, כפי שמנסח זאת ויילד בשנינותו החריפה, ולעיתים מגלה המאזין דברים שהוא עצמו לא ידע שחווה. ואפשר לומר שהאומנות מלמדת אותו להתבונן אחרת בדברים שחווה, ולעבור באמצעות היצירה חוויות שהיה יכול או רוצה לחוות, אלא שנסיבות חייו הממשיים אינם מזמנים לו. ההנאה היא פועל יוצא של הגילוי הפרשני, של התובנות החדשות. ומה בכל זאת תורם המבקר או חוקר האומנות?
אלה עשויים ללמד אותנו דברים רבים על מקורות היצירה, הקשריה ויחסיה עם יצירות אחרות בנות זמנה או כאלה הקודמות לה. הם עשויים להפנות את תשומת הלב של הצופה או המאזין לדברים שללא הידע שהם מציעים אולי לא היו שמים לב אליו. הם עשויים ליצור את התנאים המוקדמים המאפשרים את ההתוודאות לפרשנות האומנותית. תרומה זו של המבקר או החוקר היא חשובה ומעשירה, אך אין היא בעצמה מעשה פרשנות. הפרשנות איננה מעשה של תיווך, כי היא מעשה של יצירה. כאשר מפרשים יצירת אומנות, מפיקים ממנה יצירת אומנות חדשה. האזנתם לפודקאסט הפילוסופיה של האומנות, בהגשת פרופסור רות לורנד, הפודקאסט של בית ספר בסיס לאומנות.